הנה יסקיל עבדי, ירום ונישא, וגבה מאוד. כאשר שממו עליך רבים, כן משחת מאיש מראהו, ותוארו מבני אדם. כן יזה גויים רבים, עליו יקבצו מלאכים פיהם, כי אשר לא סופר להם ראו, ואשר לא שמעו התבוננו. מי האמין לשמועתנו, וזרוע אדוני על מי נגלתה? ויעל כיונק לפניו, וכשורש מארץ סייה, לא תואר לו ולא הדר, ונראהו ולא מראה, ונחמדהו. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות, וידוע חולי, וכמסתר פנים ממני נבזה, ולא חשבנוהו. אכן חוליינו הוא נשא, ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנוהו נגוע, מוכה אלוהים ומעונה. והוא מחולל מפשענו, מדוכה מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. ניגס והוא נענה, ולא יפתח פיו, כשה לטבח יובל, וכרחל לפני גוזזיה נעלמה, ולא יפתח פיו. מעוצר הוא משפט לוקח, ואת דורו מי ישוחח, כי יגזר מארץ חיים. מפשע עמי נגל עמו. ויתן את רשעים קברו, ואת עשיר במותיו, אך לא חמס עשה, ולא מרמה בפיו. ואדוני חפץ דכאו החלי, אם תשים אשם נפשו, יראה זה רע יאריך ימים, וחפץ אדוני בידו יצלח. מעמל נפשו יראה יזבח, בדעתו יצדיק צדיק עבדי לרבים, וענותם הוא יסבול. לכן אחלק לו ברבים, ואת עוצמים יחלק שלל, תחת אשר הארה למוות נפשו, ואת פושעים נמנע, והוא חטא רבים נשא, ולפושעים יפגיע.